אני מצלם אתכם, אפקי. מה את עושה הצגות? איפה אנחנו נמצאים? מי יודע? איך אתה יודע? איפה כתוב? ומי אתה? מה אתם מחפשים עכשיו? לאכול משהו. כן, ושם יש מסעדה מהפעימה. עכשיו התאריך זה 3rd of July, נכון? 2006? אהה. אוהל. בואו נסתכל מסביב עם המצלמה, שיזכר איך זה נראה ג'ירדלי סקוויר. בואו נלך לזה מקומה מתחת. אנחנו נלך, עכשיו נלך ברגל מתחת. ברגל מתחת.